תראו את הזבובים האלו, עושים ילדים פה על הרכב שלי. אתם קולטים מה זה? ככה זה נראה. זבובים רובצים. איי! אהלן אהלן! אהלן אהלן! רגע כלים שלהם זזים, הם לא זזים בגוף. איי איי איי! מה הסיכוי שתראו דבר כזה? איי! מעניין כמה זמן זה נמשך. כמה זמן נמשך זיווג של זבובים. הנה ירדה לה למטה. הוא עושה אותה מאחור. הנה היא ממש נשענת למטה. שנדובב? אוי, ממי, כן, כן, כן. אוי, מתוקה שלי. יאללה, יאללה. אני רוצה לגמור. אוי, ממי, ממי, כן, אוי, תלחץ, זה טוב, זה כיף. עוד רגע אני גומר. תראו, תראו, היא ממש נשכבת. דופק אותה מכל הכיוונים, מה שנקרא. תרתי משמע. אהלן, אהלן. אפשר לעלות אחר כך לידו שלא יתפוס מקום בטלפון. הנה, הנה הוא מסתיר לה את העיניים. מסכנון, מה הוא עושה לסדומה הזו? קשירות עיניים, עניינים. מחסה לה את העיניים עם הידיים. פשאללה. אז מה אתם אומרים? יהיו פה ילדים? יאללה דודס. טוב יאללה, מתחילים שעמם.